3 באפריל 2014 אני נכנסת לבניין מרכז ביקורי עיתים ואנחנו נראה את התערוכה של בשותף. עולה ענת לויט. לפני כן ראינו את מאוחדים אקסטרה של דורית ראובן וייסמן, אני אישה של אפרת מישורי, נישואין לאימי, מכבסת עולה. עכשיו אנחנו בחתונה של ענת לוין. ענת זכריה לא רוצה ילדים. שירה אוחיון, מיומנה של אם חד-הורי. יהודית שחר, אורו של יהודה. יהודה. הוא אמר תתפשטי. עירית גינסבורג קרמי. שירה דבורה של נטלי בראון. אגי משעול, שיבה. זה הסיום.